חיי עולם, חיי עולם, חיי עולם. מוקסיפן פורטה טבעי, כל פרק תהילים, מוקסיפן טבעי, פיסיפה שבת, מוקסיפן טבעי. לאן הגענו שהתנ"ך בלטינית עובד? תהילים לא כולם יודעים, אבל מוקסיפן פורטה יום אחד כולם קיבלו. קצת הרת המשפחה, אל תביאות איתה מונעת, איי מונעת הרות. שתבח עבורי, לקרוא להשם דברים מונע רצח, מונע.